הרב בני ברקוביץ, יוצא המקום, וכל הצוות היקר של מסעדת מנדיס, מי שנכנס עוד אור, מרבי בשמחו, ואין שמחה אלא לבשר, לא? ונכון, אז חודש אשר, חודש אדר, הוא חודש של שמחה, וגם העיר צפת מאוד שמחה, שמשהו חזר בשעה טובה מתקדם פה, זה לא בשביל האחרונה שלנו את האירועה, אז בראש ובראשונה אנחנו נזמין את בעל הבית, הרב משה רוז, לתת מילות ברכה ולברך שיחיות. מנדי ברקוביץ', מנהל המסעדה, אני מכבד את כל האנשים, שמח שכולכם הגעתם. שיהיה לך המון בהצלחה במלא מקום ראש העיר. או, שלום הרב ריין, בבקשה. עוד הרבנים, נחום היקר וכל הקהל הגדול הנפלא הזה. תראו, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד מאוד מרכזי. כראש עיר, לי מאוד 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 חשוב שהעסקים נפתחים, מתפתחים, ובאמת אנחנו ראינו כאן, הייתי כאן שבוע שעבר. עזבו רגע, תכף אני אגע בנושא של האוכל, אבל בעניין של המקום נראה אסתטי, יפה, נקי, מסודר ומזמין, זה הכי חשוב. ואני רוצה להגיד לכם שהכרתי בחור יקר, למה זמן? שנתיים? שנתיים אמנם הוא בצפת. יש כאלה דורות, אבל אתה שנתיים. שנתיים בצפת, ואני בטוח שכמו שידידי ממלא מקום ראש העיר שלמה חדד, אנחנו מדברים הרבה על הנושא של התפתחות העיר, וכל מה שאנחנו מנסים לעשות זה לפתח, לקדם, לבנות עוד נושאים, לבנות עוד כניסה של מצד אחד תיירים, מצד אחד אנשים. ואני רוצה להגיד לכם שזאת ההזדמנות להגיד שישר כוח על האומץ, היכולת לבוא ולהשקיע כאן בעיר. ואנחנו מבחינתנו כרשות גאים שאנשים באים להשקיע בעיר. ולא רק גאים, אנחנו גם ניתן את כל העזרה במסגרת היכולות שלנו. פה זה בנק פלסטינה, יש את זה עד היום, כן, אתה מחוף את הרפת, בנק פלסטינה זה בכלל, אחר זה ישתדק בנק בלי, עכשיו זה יהיה לאומי במובן הזה, אני יודע שכשאתה בפנוס, בשאר הזמן, בין הזמן, יהיה בחר בעיר בכלל הזה קודש. אני עוד אחר שיקל לפני 11 שנה, במקום הקודם, גם עד אחר, כן, ברוך השם, אתה שם, אבל אתם ברכה. אני חושב שפעם פעם זה כבר... מה על רונן גנון? לא יודע איפה אני... הרבה הרבה אירועים, משמחים, דברים טובים, שיהיה כאן הרבה עסקים טובים לצפת. אמן! ושישולו כל החורות! אמן! אמן! תודה, you